היה צמיד שאימא שלי הוציאה. במהלך התקופה שהייתי חטוף, התקשרו לאחד המחבלים כנראה, והוא אמר לה שהיא לא עושה מספיק, ושאם היא רוצה לראות אותי שוב פעם, היא צריכה לצאת ולהתלונן בהאג, וממש להילחם. והוא אמר לה, כאילו, אם את רוצה שוב לראות את הבן שלך, את חייבת לעשות את זה. ממש ניסה להפחיד אותה ולעשות לה לוחמה פסיכולוגית. ואתה יודע, הוא ציפה שהיא תענה לו באיזה גמגום, באיזשהו פחד, שהיא לא תבין מה קורה, ופשוט אמרה לו את המשפט הזה. היא אמרה לו, הבן שלי הוא לא בידיים שלך, הוא תמיד בידיים של בורא עולם. צמרמורת, אחי. וגם אתה נמצא בידיים של בורא עולם. ואז היה איזה שתיקה על הקו, הוא לא ידע מה לענות, הוא לא ציפה לתגובה הזאת, ואז הוא אמר לה, כל הכבוד גברת. והנה הוא מעניק את הצמד. שים לנו. זה הסלוגן שמלווה את